שלום לכולם, היום כמה מילים על ביטוח לאומי לעצמאים. אתם שומעים מאיתנו כל חודש לשלם לביטוח לאומי סכומים לא קטנים. אז מה זה ביטוח לאומי? זה מס נוסף שאנחנו צריכים לשלם? לא, ביטוח לאומי זה לא מס, ביטוח לאומי זה ביטוח. מצד אחד אנחנו משלמים לביטוח לאומי, אבל מצד שני אנחנו מקבלים ביטוח לאומי. מה זה אומר? איך עובד כל ביטוח? כמו שאמרנו, מצד אחד אנחנו משלמים, מצד שני אנחנו מקבלים. אם למשל אנחנו משלמים על ביטוח דירה, כשיש לנו נזק בדירה, אנחנו נקבל פיצוי מחברת ביטוח. אם אנחנו משלמים ביטוח רכב, אנחנו נקבל פיצוי אם יקרה לנו נזק לרכב. אבל כשאנחנו משלמים לביטוח לאומי, מה אנחנו מקבלים? בדומה לעובדים שכירים, עצמאי משלם ומקבל כיסוי מביטוח לאומי בענפים הבאים. דמי לידה ושמירת הריון. פגיעה בעבודה, אם חס וחלילה קורה לנו משהו בעסק. לא הרבה יודעים, אבל עצמאי יכול לקבל כיסוי מביטוח לאומי גם כשזו תאונה אישית שלא קשורה לעסק. מילואים, נכות, קצבת אזרח ותיק ושאירים, הבטחת הכנסה, קצבת ילדים, סיעוד ושירותים מיוחדים לנכים. כל זה אנחנו מקבלים מביטוח לאומי תמורת דמי ביטוח שאנחנו משלמים להם עכשיו. בשונה מעובדים שכירים, אנחנו עצמאים לא מקבלים מביטוח לאומי כיסוי במצבים הבאים. אבטלה, פשיטת רגל בעסק. והכי חשוב שנדע שאנחנו לא מקבלים מביטוח לאומי דמי מחלה. אם יש לכם שאלות לגבי ביטוח לאומי, תפנו אלינו, אנחנו כאן. שבת שלום.